שחור לבן, והכל עשיתי בעצמי. קוראים לי קישקשתא, קישקשתא זה שמי. הקוץ שהפך לגיבור לאומי חוזר באלבום אוסף חדש. הוא אותי מהר. בימו חוזרים כל גיבורי הילדות שלנו. הטלוויזיה החינוכית והד ארצי מציגים החברים של קישקשתא 2. איזה יופי של מתנה. עכשיו בכל חנויות המוזיקה. יש בה משהו שאין לאף אחת אחרת. פתוח! את השקט בטעות את הצמח, אני מנסה להוציא קצת מים, זה לא נורא לי, אורי. מה אמרת שאתה עושה? את השקט בטעות את הצמח, אני פשוט מנסה להציל אותו, זה לא נורא. למה בטעות? אני השקטתי אותו לפני יומיים. כן, יופי. ואני השקטתי אותו אתמול והיום ומחר ומחרתיים. את רוצה להגיד לי שאת משקה אותו כל יום? כן. למה? כי הוא צמח ואני רוצה שהוא יגדל, וצמח כדי שהוא יגדל, לא נותנים לו צ'יפס. נותנים לו מים, ככה זה עם צמחים, הם שתיינים. אני מבין, אז את אומרת, אנחנו עכשיו משחקים בלהיות חכמים, נכון? טוב, ליאורה, מה זה? צמח. צמח, כן. איזה צמח? הצמח שלנו. נכון, אבל איך קוראים לצמח הזה? משה. בסדר. מה שם המשפחה שלו, ליאורה? המשפחה. אני לא יודעת, אני לא מכירה את ההורים. טוב, זה בגוניה. משה, בגוניה. מה אתה אומר? שזה בגוניה. ובגוניה משקים פעם אחת בשבוע. כן, אולי כן. בירושלים, בימי המצור הגדול. היום משקים כל יום. ואל תדאג, אני לא אוריד את מפלס הכנרת. לא, אבל תעשי לצמח רקבון צוואר השורש. מה אתה אומר? כן, שתעשי לצמח רקבון צוואר השורש. צוואר, מה? אתה תיתן לו אקמול אחר כך, לא? ליאורה, ליאורה, בבקשה, מספיק עם הבדיחות האלה. בשטח הזה אני עוד מבין משהו. בבקשה. בטח. יש משהו שאתה לא מבין? הלא, אתה מירושלים? אתה גם היית בנחל מוצנח? אתה לבדך בקיבוץ שמרת על 3,000 תרנגולות? 3,001, יחד איתך. יורם, אתה יודע מה? נמאס לי כבר לשמוע כל הזמן כמה אתה חכם וכמה אני לא מבינה כלום, בסדר? אני כבר לא יכולה להזיז אצבע בבית הזה, בלי שאתה תודיע לי, מה עשיתי? לא נכון. אתה גם לא כועס, כן? אתה גם סולח לי, נכון? כי אתה כל כך עדיף, כי הרי מה אפשר לדרוש מאישה מטומטמת שאפילו לא יודעת איך משקים ביגוניה? ושגם לא מצליחה להגיד את השם נכון. אומרים בגוניה, ליאורה. בבקשה, אתה רואה מה אתה עושה לי? אתה יודע מה, יורם? כל אחד והתחום שלו. אתה לא מתערב לי בצמחים שלי ואני לא מתערב לך במחלות שלך, בסדר? בסדר. אני לא אריב איתך בגלל הציץ. מצידי אני יכולה לחזור לימי ייבוש הביצות. תטביעי אותו בשלולית, תחנקי אותו, תחסלי אותו. תעשי ממנו ריבה. אני גמרתי. תודה לאל.
מוטב מאוחר מאשר בכלל לא. רק שתדעי לך ליאורה שזה צער בעלי צמחים. אני נורא מצטערת, יורם, אבל אני מוכרחה. יורם, לא, די, זה יותר מדי, נו די. לא מספיק שאת מציפה אותו במי תהום, עכשיו את גם מורידה עליו גשם, נו די. רגע, מה אתה פוחד, שהוא יצטנן? רגע, מאיפה המומחיות הזאת שלך בצמחים? אני יכול לדעת. אני ראיתי את שורשים, בסדר? עכשיו זוז. מצלצלים. שמעתי. תפתח. שאת תשקיע בינתיים, תפתחי לה. בטח, כדי שתחביא לי את השפריצר, מה? ביחד. בבקשה, אז יחד, אז בבקשה. נו, שלום. שלום. אני מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. אנחנו עושים עכשיו סקר על האזרח העירוני בארץ והבית שלכם עלה במדגם. אולי אתם מוכנים לענות על כמה שאלות? יש לי כאן שאלונים מוכנים. אנחנו קצת עסוקים כרגע. אם לא אכפת לך ביום אחר, בסדר? זה לא עניין ארוך, זה רק... חביבי, זה לא ילך עכשיו, בסדר? אתה רוצה שנמלא שאלונים? בבקשה. לא היום. מישהו הציף את הבית במים. סליחה. אני מצטער שהטרדתי אתכם. אפשר אולי לנסות מחר? כן. אז תודה. וסליחה. אין דבר. ולהתראות. שלום. אבא, תעבור לאזורית, זה הרבה פחות מעייף. החלוקה היא, אחד טוב מאוד, שתיים טוב, שלוש לא טוב ולא רע, ארבע רע וחמש רע מאוד. אני לא הבנתי שום דבר. הבנתי, הבנתי. זאת אומרת, אם אני רוצה לרשום טוב, אני רושם שתיים, נכון? כן. ואם רע, ארבע. בסדר? כן. כל הכבוד. לפני שאתם מתחילים, הייתי רוצה למלא פרטים אישיים. אמרת שזה חסוי. בטח. אני לא רושם שמות. רק דברים כמו מקצוע, השכלה, מוצא, דברים כאלה. בסדר, נתחילים. כן. שלום. שלום. אתה נוסע לאיזשהו מקום? לא. אז מה המזוודה הזאת? אני עזבתי את הבית. עזבת את מה? אני עזבתי את הבית. מה קרה? רק רגע. סליחה, בעצם אנחנו מאוד מאוד עסוקים קצת כרגע. ואנחנו מאוד היינו מוכנים שתבוא פעם אחרת. זה לא עניין ארוך. אתה שמעת מה שהגברת אמרה. אתה רוצה שאלונים בבקשה, אבל לא עכשיו. אפשר אולי לנסות מחר? כן, בשמחה. בשמחה. יורם, שב. תחזור על מה שאמרת. אני עזבתי את הבית. כן. למה? בגלל בגוניה. בגלל בגוניה או בגלל ביגמיה? בגוניה, בגוניה. בגלל בגוניה. מה קרה? תפסת את אשתך עם בגוניה? אשתך ברחה עם בגוניה? מה קרה? זה סיפור ארוך. יכול להישאר אצלכם קצת בבית עד שאני אתארגן? בטח, איזו שאלה. אז אני אקפוץ להביא כמה דברים מן הבית הישן שלי. רגע אחד, למה הסכמת שהוא יישאר? לאן את רוצה שהוא ילך? אני לא רוצה שהוא ילך לשום מקום, אני רוצה שהוא יישאר עם ליאורה. אבל הוא עזב אותה. מפני שהוא יודע שהוא תמיד יכול לבוא לכאן. אם הוא לא היה יודע, הוא לא היה עוזב את הבית בגין ביגוניה. אם הוא בא עם מזוודה, סימן שזה רציני. רציני, לא רציני, אילן. אם לא נסכים שהוא יישאר, הוא יחזור הביתה. אני לא אגיד ליורם שהוא לא יכול לגור פה. אתה כן תגיד לו. זה לא פייר. ולעזוב את ליאורה זה פייר. מה את יודעת מה שהיה שם? מה את מזלזלת בנימוקים שלו? אני לא... למה אתה צועק עליי? את מתנהגת כמו טיפשה. אם הוא לא יהיה פה, הוא ילך לבית מלון. הוא לא ילך לבית מלון. את לא מכירה את יורם. יפה מאוד.
אני לא מכירה את אחי. יורם לא נשאר פה. יורם כן נשאר פה. זה גם הבית שלי! זה לא רק הבית שלך. בסדר גמור. כל זמן שיורם פה, זה באמת לא הבית שלי. את לא מפחידה אותי. כל זמן שזה גם הבית שלי, יורם יהיה פה. ואני לא. רק תדע לך, אילן, שאתה מפרק את הבית בגלל יורם. תודי שזה הרבה יותר הגיוני מאשר בגין ביגוניה. ומה אם אין לי תשובה על שאלה מסוימת? מה זאת אומרת? זאת אומרת שאין לי מה להגיד. אז תכתבי, אין דעה. לא, דעה יש לי תמיד. אבל לדעתי לפעמים אין לי מה להגיד. אז מה עושים? אני לא מוצא משבצת כזאת. אבל אולי כשנגיע לגשר... נעבור אותו. כן. איפה היינו? כן. מי... לא. מי... פתוח! בסדר, הבנתי, אני אבוא מחר. היה משהו בנכס? נפגשנו בנסיבות דומות, אפשר לומר. מזוודה. למה? האם אני שדה תעופה? לא, אין לי פה דיוטי פרי. אז אולי שמירת חפצים? גם כן לא. אני יודעת, אני מלון. לכמה זמן הגברת רוצה חדר? זה תלוי באילן. הגברת רוצה חדר זוגי? חדר. הוא סוף סוף זרק אותך מהבית? למה? מעדיף את יורם. את יורם? יורם נמצא אצלנו בבית עם מזוודה. לא המזוודה הזאת. יוחנה, זאת המזוודה שלי. יורם הביא את המזוודה שלו. לא, בטח, סדר צריך להיות. את יודעת, נדמה לי שגם אנחנו פתחנו בית מלון. אתם שדה תעופה. למה? את לא מבינה. את עפת! לא טוב. חנה. יורם עזב את ליאורה. ולכן את פה עם מזוודה. לא! תראי, יורם בא אלינו, ואני אמרתי שאני לא מוכנה שהוא יעזוב את ליאורה ויהיה אצלנו, מפני שאז זה הופך אותנו לשותפים לזה שהוא עזב את ליאורה. אז אילן אמר שאי אפשר להגיד לו שילך, אין לו לאן ללכת, אז אני אמרתי שיש לו לאן ללכת, הביתה! אז אילן אמר שבמצב כזה צריך לעזור. אז אני אמרתי שכן! בבקשה לעזור, לעזור זה להגיד לו שילך הביתה. אז אילן אמר שלהפך, אז אני אמרתי של... לא להפך! אז אילן אמר שכן להפך! אז אני אמרתי ש... להפך! לא, לא! לא להפך! לא, אני אמרתי שאו אני או הוא. או מי? או יורם! רגע אחד. ולמה בעצם יורם עזב את ליאורה? בגין ביגוניה. חובב. אני מכירה אותה? חנה, ביגוניה, צמח, צומח, עציץ, ביגוניה. יורם עזב את ליאורה מפני שהיא השקטה יותר מדי את הביגוניה. מקווה שלביגוניה מסכנה לא יהיה מחר הנגאובר. תגידי, זה נדמה לי או שאני נפלתי למשפחה מטורפת? נדמה לי שזה לא נדמה לך. והכי משוגע זה אילן. אני מוכרחה להגיד ש... לעזוב את הבית בגלל אילן זה יותר הגיוני מאשר לעזוב את ליאורה בגין פטרוזיליה. אבל העניין הוא שהפטרוזיליה הייתה רק ההתחלה, את מבינה? ולאט לאט הם התחילו לריב שם והם כיסו את כל השאר. ואז יורם בא אליכם ואתם ראיתם שזה מדבק ועכשיו את פה עם מזוודה. פחות או יותר. חנה? אני יכולה להישאר כאן כמה ימים? בטח, בטח.
בטח, בטח. תרגישי את עצמך כמו בבית של אחרים. זה בטח מהמדור לחיפוש קרובים. פתוח! מה קרה לכם? פליטים. גם אתם? גם את? אני חושבת שאני אטלפן לאונרה. אני לא חושבת שאני יכולה להסתדר עם זרם הפליטים הזה בלי עזרה בינלאומית. תגידו, תפסו אתכם משקיף? הראשונה הייתה אפרת. היא רמזה בעדינות שלהשקות כל יום זה נראה לה מוגזם. היא מיד קיבלה צו פינוי. הלכה לאבא, אצלכם. כן. אחר כך הגיע תורי. אמא שאלה אותי מה דעתי, ואני אמרתי לה שאני ניטרלי. אז למה לי להסתבך איתם בגלל עוד כמה חודשים שנשארו לי בבית? אז אמא אמרה לי שאני לא שוויצרי, וניטרלי שאני אהיה במקום אחר. אז הבנתי את הרמז, ו... ואתה מולי? אני הולך עם הרוב. טוב, בסדר, אז איך אנחנו נתארגן? בשיטת המיטה החמה. כמו בצוללת. רגע, רגע, אני לא צוללת. יש לי איזה רעיון. חנה, חנה. מה מולי? אני רוצה לשאול אותך משהו. תשאל. תגידי, כל הזמן זה יהיה ככה? איך ככה? כל המשפחה, סלט. אני לא אוהב סלט. אל תדאג, מולי. הסלט ייגמר, וכל מלפפון יחזור לארוחה. חנה, חנה, את אמרת שיש לך רעיון. אה, כן, כן. אני רוצה קצת שקט ופרטיות. 100% יהיה בסדר, נכון? כן. אז אני עוברת לליאור. צ'או. הלו, טיקי? כן, מה יש? מה אתה רוצה? תגידי, כמה סנדוויצ'ים צריך להכין לגליה? אולי תשאל את ליאורה? ליאורה? ליאורה, תראי, אני חשבתי על מה שהיה. ליאורה, את משקה? אני שומע שאת משקה. יורם, זה חנה. ואני ממלאה אמבטיה. מי זה? מה זה מי זה? זה מולי. מה אתה עושה שם? מדבר בטלפון. איפה אמא שלי? בבית, עם חנה. אבל טלפנתי לחנה. חנה לא פה. אז מי שם? מה זה מי שם? זה מולי. אוף, לא חשוב. יורם, תדע לך שאתה חסר לב, אתה לא מתחשב באף אחד. בשביל להוכיח כמה אתה צודק, אתה מוכן להרוס בית. זה לא יעבור לך בשקט, 20 שנה אני בלעתי את הכל, זה הגיע לי עד לכאן. מה? מי דוקטור שיינמן? סליחה, טעות. זה הבית של אילן? אז אני בא לבית. איפה יורם? צריך להגיע, בטח מחפש איפה הוא גר. אם הוא יבוא, תגיד לו שהלכתי לחנה כדי לישון את טיקי איפה מולי. וגליה? גליה נכון לליאורה, כדי לדבר עם חנה. צריך מפה טופוגרפית בשביל הבית הזה. זה כאן? זה כאן, כאן. איזה יום, אילן, איזה יום. איזה יום, אדוני. יש לך פרי דיסטל? בדיוק נגמר לי. לא חשוב, אני אקח משלי. תביא לי מים. בבקשה. זה מים רותחים. זה מה שיש. אני מכיר מישהו שהיה אומר על דבר כזה מצחיק מאוד. אילן,
אילן, אם אני מפריע פה בבית הזה, מילה אחת שלך... להפך. תודה רבה לך, באמת תודה. אתה כבר אכלת, אילן? לא. אתה רוצה איזה סנדוויץ'? לא, למה? לא, לא. אילן, אילן, אם אני מפריע פה בבית הזה, מילה אחת שלך... תראה... תודה, תודה, נרגעתי. תודה רבה. כן? מה שלמה? בסדר, שתת עם חנה. לא, לא ליאורה, בגוניה. לא ראיתי את השם. בטח אגרת לגמרי. אבא ויורם, יש לי משהו חשוב לשאול אתכם. שאלי? קודם היה לי אבא ואמא. עכשיו יש לי שני אבא. אז מי מכם יהיה אמא? מה זה כל כך חשוב? כי יש דברים שאפשר לדבר רק עם אמא. אה, זה נשמע מעניין. טוב, אני אהיה אימא. טוב, אז אימא, נקרא לי כפתור בג'ינס, ותעשי לי צ'יפס. אני והפה הגדול שלי. אני אבא, שמה. אימא, אימא יש רק אחת. וגם היא אבא. פתוח! שלום. שלום. באתי כמו שקבענו. שם. נתחיל עם הפרטים האישיים. גליה, תעני לו את, בבקשה. נתחיל. במה עובד אבא שלך? במה אתה עובד בדיוק? סוכן ביטוח ויועץ להשקעות. לא אתה, אבא. סליחה. מהנדס מכונות. ואימא? שמעת? סוכן ביטוח ויועצת השקעות. אבל זה הוא ענה. הוא אימא שלי. אבל אתמול הייתה פה אישה. אתמול הייתה לי אימא אחרת, טיקי. אז מי אימא שלך? יש לי אימא ספר. אחת פה ואחת אצל חנה, משגיחה לילדים. אביתה בן ה-17 ומולי בן ה-9. שהם האחים שלך. לא, שהם הילדים שלו. למה אתה לא רושם שום דבר? אוקיי, בסדר. תודה רבה. סליחה. שלום. לאן, לאן? תראי, גבירתי. אתם אולי עליתם במדגם, אבל אני יורד ממנו. גינה לי חביבה, כל פרח... לאן? למטה, הביתה, כדי שטיקי תוכל לעלות למעלה, הביתה, כדי שיורם יוכל לחזור הנה, הביתה. כולם, הביתה, די. יורם עקשן, הוא לא יחזור. יחזור, וטיקי תחזור, ואילן יחזור, כולם יחזרו. תנועה המונית גדולה של חזרה. נחמד לראות אנשים אופטימיים, בבקשה. תנסי. כן, אני אפילו אנסה את זה מכאן. תכף תראה. הלו? יורם? זה חנה. אולי אתה יכול לקפוץ הנה לרגע? לא, ליאורה לא פה. מה יש לה לעשות אצלה בבית? נו, תבוא. כן, ותביא איתך את אילן. בסדר. אני בינתיים משקה את העציצים. זה יביא אותו מהר. מה זה ליאורה לא פה? אל תהיי קטנוני. הלו? טיקי לה? זה חנה לה. יכולה לקפוץ הנה לרגע? אצל ליאורה, איפה את רוצה שאני אהיה? לא, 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 יורם לא פה, ואילן לא פה. גם אני לא פה, בסדר? זה בית נטוש. יופי, אני מחכה.
גם יורם וגם טיקי וגם אני ביחד. זה יהיה בסדר, אל תדאגי. הנה. למה את אמרת לי שהיא לא פה? תגידי לו שזאת לא הייתה יוזמה שלי. רגע. תגידי לה שאני באמת מאמין שזה ככה. שלום. אני... שלום. רגע אחד, מה הוא עושה כאן? תגידי לה שאני גר פה. תשאלי אותו בכמה בתים הוא גר. גם אתה כאן. רגע אחד, אני יכולה להגיד משהו משלי? או רק יד שנייה? יורם, שב. כולם לשבת. כולם, אבל מיד, מהר, לשבת. זהו. משפחתי האינפנטילי. אני לא מוכנה לעמוד ברבנות ולהעיד שאתם לא יכולים להסתדר אחד עם השני בגלל איזו חסה. אם הייתה איזו סיבה רצינית, כמו למשל בגידה או השקפות פוליטיות מנוגדות, או מי נכנס ראשון בבוקר לאמבטיה, זה אני מבינה. אבל באמת, בגלל גננות? תסלחי לי, אצלי זה לא היה בגלל גננות. אצלי זה עניין עקרוני. בטח, איפה התגורר הגנן? אילן, תסלח לי, די! די, שקט! מריבות טיפשיות פעם בחמש שנים. אז להתראות ב-1988. עד שהיא לא מתחייבת, שהיא לא מציקה לעציצים, אני לא חוזר. אבל צריך להבין שהוא לא החכם היחיד בבית. הוא לא המציא פטנט על השכל. אני נורא מצטערת. אם אני לא יכולה להגיד מי ייכנס ומי לא ייכנס, אני יוצאת. מה אני בכלל צריך את זה עם לחץ הדם שלי? מה אני צריך את הלחץ הדם שלך? רגע, מה שעניין אותי? הלחץ הדם תמיד עניין. אפשר. כל המשפחה הלוחמת פה. יופי, זה יחסוך לנו קצת עבודה. בואו. זה מצור. בבקשה, עתיק לכל חג. עוד השקעה לפי הטעם האישי. עכשיו אפשר לקבל קצת צועקת בכיתה? בטוח! שלום. שלום. אני מצטער, אבל אני מוכרח להיות אצלכם. שוב טובה, היום. אולי אפשר עכשיו, בקיצור? תנו לו צ'אנס. לא צריך פרטים, לא צ'אנס. זה צער בעלי חיים. שב. שב, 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 שב. מה אתה רוצה לדעת? נתחיל עם מערכת התפקודים בבית. מי מכם מחליט בעניינים יומיומיים שוטפים? מה זאת אומרת? למשל, מי מכם קובע כמה פעמים בשבוע צריכים להשקות עציצים? למה? מה שאלתי? מה שאלתי? יש בה משהו שאין לאף אחת אחרת. פתוח! Thank you.
שעה. עוד 1:50. לא רע בשביל בן אדם שלא התאמן 20 שנה, אה? תגיד, קוזילביץ' היה פה? זה מבעל הבית? כן? לא. אז הוא בדרך הנה. תגיד, עוד פעם לא שילמת מיסים? כל יום שעובר זה כסף. יבוא. שלום, אדון קוזילביץ'. שמע, אני צורף את זה. אף פעם לא משנים בזמן. העיקר להרוויח עוד יום. אחר כך בוכים על הגינון ושהמדרגות מלוכלכות. רק הבוקר צעק עליי המנקה שאם לא נעלה לו את התשלום, הוא לא יבוא בשבוע הבא. צעק? הוא דווקא נראה לי יהודי שקט כזה. מוסטפה? כן, הוא בדרך כלל יהודי שקט, אבל בעוד זמן יש לו חג מוסלמי, אז הוא רוצה עוד כסף. אתה חייב 2,500 שקל. 1,500. אנחנו העלינו בגלל העלאה במחירי החשמל. אני לא מבין, הרי יש כסף בבנק. אפשר לממן את העלאה מהריבית. איזה ריבית? הכסף היה במניות בנקים. מניות בנקים? אתם השתגעתם? מה פתאום שמתם בבנקים? אתה אמרת. אתם עוד לא תפסתם. אילן זה ממש כמו שר האוצר. מה שהוא אומר לכם לעשות, תעשו מיד ההפך. טוב. אם הייתם מנהלים את החשבונות קצת יותר בשכל, אפשר היה עוד לחסוך כסף לוועד. אם אתה כל כך טוב בחשבונות, אז תנהל אתה את הוועד. אתה חושב שאני נהנה מזה? הנה, יש בחירות בעוד שבוע. בבקשה, תלך אתה לוועד. איש מעצבן. תכף תראי שהוא יחזור לכאן עוד פעם. אמרתי לך. אתה כתבת עצמי ואתה לא חתמת מאחור. זהו, החלטתי. אני הולך לבחירות. אין לך צ'אנס, אתה הרי מסוכסך עם חצי מהבניין. אני? כן, מאז שהצעת הרפורמה במיסים. עם מי אני מסוכסך? למשל, עם אלה מהפנטהאוס, אחרי שאמרת שהם צריכים לשלם יותר כי המיסים הולכים לפי גודל הדירה. עם ברנר, אחרי שאמרת שלא חשוב שיש להם רק חדר וחצי, הם צריכים לשלם כמו כולם כי המיסים לא הולכים לפי גודל הדירה. למשל, עם ורדי, אחרי שאמרת... יבוא! מה אני צריך את זה? לרוץ בדירה לדירה, לריב עם כולם, יכולתי לפרוש מזמן, לשבת בבית ולכתוב זיכרונות, אתה כתבת 1982. אוי, נכון. ותחתום בראשי תיבות, על יד המחיקות, בשניהם אותו דבר. שהצעירים ילכו לבן. מה אני צריך את זה? יש לי רעיון כביר. אם לא אני, אז יורם ילך לראות ראש הוועד. יורם? הוא מתאים מכל הבחינות. גם מהנדס, מה שמתאים מאוד לפנטהאוס, וגם שכיר, מה שמתאים לקומת הקרקע. גם מרובי ילדים, וגם ספרדי, נשוי לאשכנזייה, מרבה להיפגש עם הצעירים בחצר ועם המבוגרים בקופת חולים. איש סימפטי. בסדר. הוא נבחר. מה יוצא לך מזה? אני אגיד לך, אני מבין בכספים, מבין. יורם בא להתייעץ איתי, בא להתייעץ. אז אני שותף. לא, לא בא בחשבון. אני לא בשום ועד, לא בוועד הבית, לא בוועד ההורים, לא בוועד הכיתה, לא... וסוף! רבותיי, זה לא ייתכן שמשפחה שיש לה 25% דירות בבניין הזה תהיה נטולת השפעה. זה לא יכול להיות שקבוצת שוליים מבוטלת כמו קוזילביץ' וורדי ינהלו את העניינים בוויטק 9. לא,
והמשפחה שלנו גרה בגבולות. מה זה, אנחנו גרים במקומות הכי מסוכנים בבניין? אנחנו בקומה א', שזה מועד לפריצות, ואנחנו בקומה ג', שמגיעים לשם מהגג. אנחנו לא ישנים בלילות כדי שהשעננים מקומה ב' יוכלו לחיות בשקט. לא. אבל למה? מפני שאני לא חושב שאני מתאים. דווקא אתה מתאים. אנחנו צריכים איש חזק בוועד. אדם שמילה שלו היא מילה, שידע להנהיג את הבניין, לתת דוגמה אישית. אנחנו צריכים גבר אמיתי. מולי לא הסכים. יום, כל ויתק 9 מאחוריך. מה הוא צריך את השטויות האלה? להתרוצץ מבית לבית כמו איזה קבצן? קוזילביץ' עושה את זה יופי. תתביישי לך, טיקי. אני פשוט לא מאמינה, זה פשוט קשקושים. בוא, אילן, באמת, בוא. ויורם, אתה רוצה לשמוע לי? תרד מזה. חוץ מכאב ראש לא יצא לך מזה שום דבר. כאב ראש בשביל יורם זה שום דבר. תמיד יש כמה תבוסתנים יפי נפש שמוכנים לתקוע סכין בגב המשפחה. אוי. את יותר גרועה מקוזילביץ'. יורה, תרגעי, זה סך הכל ועד הבית. היום ועד הבית, מחר הרחוב כולו. יורה, כולם מאחוריך. על נשם ועל פתם. אני לא רוצה לשמוע על זה יותר, בסדר? כל הכבוד לך, יורם. שלום, משפחה מופרעת שלי. כשתקבלו תוספת איי-קיו, תתקשרו אליי, בבקשה. בואי לה. טוב, גם אני זזה. אני חושבת שאני אזמין את כיכר מלכי ישראל בשביל הפגנה המונית למען יורם. תגיד לי, מה אתה יושב שם כמו איזה נמושה? תקום, תתמודד, תילחם, תצא נגד הקוזילביץ' הזה, תראה לו מי אתה, מי אנחנו. יש לך הכוח, יורם. את חושבת? בטח, ויש לך עוצמה. אני זוכרת בשיחות בגרעין, כשאתה היית נואם, היו יוצאים לך ניצוצות מהעיניים. אתה היית מניף אגרוף, ואני הייתי נמסה. באמת? כן. רגע, זאת ההזדמנות שלך להזיז דברים, לשנות, לשלוט, להשתלט. אני לא יודע, אני לא יודע. אבל אתה לא תהיה לבד. אני אעמוד לצדך ואנחנו נילחם. דם נשפך במדרגות. רגע, רגע. איזה דם? מה דם? אני רוצה לשמוע את המילה דם בבית הזה. חוץ מלחץ דם. פה זה ויטק 9, ליאורה, זה לא איבוג'ימה. כן, אני קצת נסחפתי, כן. אבל תדעי לך, ליאורה, שאם אני הולך על זה, אני אומר, אם אני הולך על זה. אני אמרתי אם. אני אמרתי אם אני הולך על זה, אז אני הולך על זה ברצינות. אני לא... קוזילביץ'. אני בן אדם שהמילה שלו זאת מילה. האם את מוכנה לזאת, ליאורה? אני אמרתי אם. אמרתי אם. בטח, יורם, בטח. אנחנו נכניס סגנון חדש לבית. לא מתנשא כמו אלה מהפנטהאוז, אלא להפך, דלתנו תהיה פתוחה לפני כל אחד, ולא משנה מאיזה קומה הוא. ואני אמשיך לדבר עם כל אחד כאילו אני אחת מהם. בסדר. ידעתי שאתה מנהיג אמיתי. אמרתי אם, יורם. אמרתי אם. הלו? חנה, שלום. מדברת הגברת הראשונה של ויטק 9. זהו. איפה הילדים? הילדים אז ככה. אפרת עוברת מדירה לדירה, מבקשת בצל, ומבררת מה חושבים על יורם. אביתר עושה אי אלה אי סדרים בבניין כדי לעשות רושם רע מטעם קוזלביץ', ומולי מעביר את גברת ברנר את הכביש. אולי
נלך על ועד של אחדות לאומית. אז מה אתה מציע? אני אציע לקוזילביץ' שנרוץ ביחד. כן, ומה תציע לו? איך תגשר על הפער האידיאולוגי ביניכם? אני חושב שאם אני אציע לקוזילביץ' את תיק החוץ, את תיק הגינה ואת תיק הבלי תיק, הוא יסכים. תיק החוץ? כן. תיק החוץ זה תיק מפתח. אם אתה רוצה, תיתן לו משהו ייצוגי, רב ראשי, נשיא הבניין. כשיגיע תיק, יגיע אינטרקום, תיתן לו את תיק התקשורת. לא. תיק התקשורת ותיק המשטרה הם שייכים באופן מסורתי לעדות של קומה ג'. מה אומרים? מה אומר האיש הקטן במדרגות? הוא חושב שהשתגענו. או שפתחנו סטייקייה. אני מתפטרת, אני לא יכולה לדפוק כל שעה ולבקש בצל. כן, אבל מה אומרים? אז ככה, ורדי עוד לא החליא. אז תבקשי עוד בצל. אצל ברנר לא היה אף אחד בבית. הוא בטח, מולי כבר מעביר אותה 4 שעות את הזה. מה בפנטהאוס? הם פתחו לי רבע דלת והוציאו לי שקית עם בצל. אני חושב שזה סימן טוב ליאורה, לא? שלום. מה את רוצה? יש לך אולי בצל מיותר? מצחיק מאוד. נכון מאוד, זה נורא מצחיק, כי בכל דירה שדפקתי וביקשתי בצל, סגרו לי את הדלת בפנים. אחי. תודה רבה. וואה. מה זה? אתם השתגעתם או שפתחתם סטגייה? אני לא חושבת שפתחתם סטגייה. קיקי, אם לא לעזור, לפחות אל תחבלי. אף מילה ממה ששמעת לא עוברת הלאה, ברור? ברור. מתנה. שלום. תודה רבה. אני גם אשמיד את סרטי ההקלטה. רפואה שלמה. בוא. בבקשה, תצטרף. נו? זה בסדר, החזרתי את גברת ברנר הביתה. לא זה מה ששאלתי, באיזה צד היא? עכשיו היא בצד הזה של החוב, הרי עברת. מולי, אל תתחכם, למי היא תצביע? היא עוד לא החליטה. אז תיגש ותעביר אותה לצד השני. שלום. השירות החשאי הגיע. מה הספקת לעשות? עשיתי בלגן בתיבות הדואר. השקעתי את חדר המדרגות, איפלתי כמה פחי זבל, והורדתי כמה מנורות מיותרות בכניסה. רק סתימה של הביוב עדיין אין, אבל עובדים על זה. וידעו שזה קוזילביץ'? בטח, השארתי פתקים. קוזילביץ' היה כאן. כאן עוד לא הייתי. אתם חייבים 170 שקל עוד מחודש יוני. נו, ליאורה, תתני לו כבר. כבר? תני לו כבר. כאילו אני לוקח את זה לעצמי. בבקשה, שיקום מישהו אחר וילך לבד. לי נמאס, אני צריך את השטויות האלה. אז בבקשה, שמישהו אחר יהיה בבד, בבקשה. מה זה? כלום. יש לכם חגיגה? לא. יש לנו בחירות. כן. מה בוחרים? ועד. למה לכם עוד אחד? לא, זה לא עוד אחד, זה את הוועד בוחרים. ומי המועמד, אם מותר לי לשאול? אני. אז אתם רוצים מלחמה? בבקשה. תהיה מלחמה. יורם זה האיש הנכון, במקום הנכון ובזמן הנכון. אם אנחנו רוצים שיהיה פה שינוי. פתוח! שלום לך.
מה שלומך? שלום, בסדר. שלום, מה המצב? או, שלום, גברת ברנר. אנחנו שמענו על הבעיה שלך, ואני מבטיח לך שנעשה כמיטב יכולתנו על מנת לעזור לך. איזה בעיה? איך המרגש? אפרת פרח. מה הוא מדבר? לא, הוא יודע על מה שהוא מדבר. יחי הפנטהאוז. חנה. מה העניינים? בסדר, מה יש לך? הנה ליאורה, ליאורה. חנה. חנה! יופי. שלום. שלום, שלום לך, שלום לך. ברצוני לומר לך שאני מצפה לשיתוף פעולה הדוק מצד... בייחוד בשעות הקשות של העברת השלטון לידיי. ברוך הבא. חנה. חנה. טוב. רבותיי, אני מתכבדת לפתוח בזאת את האספה האחרונה לפני הבחירות. מיד לאחר האספה ניגש לבחירות עצמה. אבל אולי לפני זה רוצה ראש הוועד היוצא לומר משהו. למה, חנה? כן. אני רציתי רק להגיד שאנשים פה בטח שמעו שהעבירו אותנו, כלומר את הבית, לאזור סוג א', שזה אומר יותר ארנונה. אז אני רק רציתי להגיד שאני מכיר את גילינסקי מהעירייה. שהוא במחלקה של הארנונות. והוא אמר לי שיהיה בסדר, שזה בית ישן, ובינתיים לא צריך לשלם. אני רק את זה רציתי להגיד. רגע. אני רציתי לומר לראש הוועד היוצא שאני מאוד מתפלא. מאוד מאוד מתפלא. תכניס לו, יורם, תכניס לו. הוא מכיר את גילינסקי. ובשם הגילינסקי הזה הוא זורע עפר בעיני הציבור. מה הוא אמר? זורקים חול בעיניים. אה, נכון מאוד, גם במרפסת. אלה הבעיות בפניהם עומד ויתק תשע? ארנונה? מה עם איכות חיים? מה עם אקולוגיה? מה עם אלימות מילולית? מה עם הערכות לקראת שנת 2000? אני מציעה שעל זה נדבר ב-1999. בוגדת. מה עם סכנת הטילים הרוסיים? שאלה טובה מאוד. האם גם את הטילים הרוסיים הוא יפתור הגילינסקי הזה? לא. גילינסקי הוא מלוץ', לא מרוסיה. בבקשה, אל תתחמק. אל תתחמק. מה עם המקלט? המקלט בסדר גמור. כן. אוקיי. כן, אה? כן. כן? אה! אז אולי תגיד לי בבקשה, מתי נערך לאחרונה תמרון של ירידה למקלט? בבקשה. אנשי ויטק... אנשי ויטק תשע, כשאנחנו נבחר, אנחנו מתחייבים
מדי שבוע תמרון של ירידה למקלט. ביום ובלילה. אותנו לא יפתיעו. אנחנו ננהיג סדר חדש בוויטק. לא עוד עבודה שכירה, נחזור לחזון העבודה העברית. כל דייר ודייר יחויב לתרום את חלקו. מי בתורנות גינון פעם בשבוע? מי בתורנות שטיפה פעם בשבוע? כן, אילן, תורנות שטיפה. כן? לא עוד גג מופקר בלילות, אלא דיירים מסיירים על הגג. בחצר ובין החומות. אנחנו נשנה את פני ויטק. נקים ועדות לכל קומה. ועדת דואר. ועדת זבל. ועדת קישוטים. ועדת קישוט, נכון מאוד. אני והפה הגדול שלי. כן, נכון, ועדת תרבות שתיזום פעולות חברתיות מדי ליל שבת. הופעה חובה, אילן. ועדת היגיינה. אומייגוד, יורם, הלחץ דם שלך. ועדת לחץ דם. אנחנו ננהיג לחץ דם אחיד לכל התושבים. ואנחנו נעניש בחומרה כל חריגה, כן? אנחנו נקבע שיפוט מהיר למשתמטי מיסים ותורנויות. חלפו הימים של הבזבוז והבטלה. אני מבטיח לכם, דם, יזע ודמעות. בית אחד, ועד אחד, יושב ראש אחד. משוגע אחד. צ'רצ'יל. צ'רצ'יל. רוזוולט. דה גול. קוזלביץ'. רבותיי, אחרי הנאום ה... מאלף הזה, אני מציעה שניגש מהר לבחירות. בבקשה, אביתר, תביא את הקלפי ותוציא את החרגות וניגש לבחירות. נסתדר. רבותיי, אני מבקש מכל מי שמצביע שיצביע גם אצלי, אני הכנתי פה קלפי מדגמית. אני אעביר את זה אחר כך למולי סמית, שינתח את התוצאות. בבקשה, נסתדר. היורה מפראג קם על יוצרו. אתה מתכוון הגולם מביטק. ליאורה, יהיה בסדר, ליאורה, אין מה להתעצבן, ליאורה. זה בכיס שלי. יש. פה אחד. אני לא מאמין. ליאורה, את שומעת? כולם הצביעו בשבילי. לא, לא הבנת. פה אחד הצביע בשבילך, כל השאר הצביעו לקוזילב. לא נורא, יורם. אתה תמשיך לשרת את הבית באופוזיציה. טוב, אני הולך לשחק בגג, כי עוד אין שם שמירה. מעניין מאוד, ליאורה, את יודעת? מעניין מאוד. מה, מה מעניין? מי הצביע בשבילי? מה הבעיה? הרי קיבלת רק כל אחד. כן.
אבל מי זה? אתה, לא? לא, אני הצבעתי בשביל קוזילאי. למה? למה? את לא שמעת את הנאום שלי? וחוץ מזה, קוזילביץ' מכיר את גילינסקי מהעירייה. יש בה משהו שאין לאף אחת אחרת. וקצת סיפורים. וכשאני אומרת סיפורים, אני מתכוונת סיפורים שלכם. למי מתחשב? איכות היא לא מילה גסה. הטלוויזיה החינוכית. חברים, קראו לי קוף. החיים שלי היו שחור לבן. והכל עשיתי בעצמי. קוראים לי קשקשת, קשקשת זה שמי. הקוץ שהפך ל... נפשי הריקה, זה היה הצרצר משורר הדלות. לפי השיר, אם הבית שביאליק לא היה הצרצר, הוא לא היה נעשה משורר. לא, אפרת, לא. זאת היא רק דרך התבטאות של המשורר. אם זה לא היה הצרצר, אז זה היה חגב. זה לא היה חגב, אז זה היה גמל שלמה. אבל עובדה שהוא בחר דווקא בצרצר, ולא נגיד בצפרדע. כי אם הייתה לו צפרדע בבית, הוא היה נעשה גנקולוג. אביתר, בלום פיך, פן תחטוף אגרוף אביך. תדעת, אפרת, אלה, שהצרצר מסמל מאז ומתמיד את השירה. את זוכרת את המשל על הצרצר והנמלה? כן. כל הקיץ רקד הצרצר, ניגן ושר, ואילו הנמלה התכוננה לקראת החורף. אגרה גרגירים, תחבושות, אנטיביוטיקה. נו, והנה הגיע החורף, והצרצר היה אומלל מאוד. וכל כך למה? כי הוא לא קיבל חיסון נגד שפעת. אביתר, בזה הרגע הפסדת את הירושה. הפרעתי לה, הנה המפתחות של האוטו שלי. אחרי לכתי, הוא שלך. יופי, מה אני אעשה עם אוטו מודל 74 בעוד 60 שנה? מה קרה? מה קרה? בסופרמרקט. אני מסתובבת לי בין הדוכנים, ופתאום הם קופצים מולי שלושה. אביתר, תביא בבקשה כדור הרגע עם כוס מים. תביא שניים שיהיה גם לאימא. סליחה, תמשיכי. איפה הייתי? בסופרמרקט. שלושה אנשים קפצו עליי. זהו, בדיוק. והראשון נעמד מולי. כן. ודוחף לי משהו מול הפרצוף ואומר לי, גברת, תוציא את הכסף.
ואת התחלת לצרוח? לצרוח? אז לברוח. מה, אני נפלתי על הראש פעם בחיים? מצלמים אותי לטלוויזיה, אז אני אברח? טלוויזיה? איזה טלוויזיה? צילמו אותי בכתבה לטלוויזיה על עליית המחירים. אז מי זה היו השלושה שקפצו מולך? צלם, כתב ומקליט. אז למה הם אמרו, גברת הוציא את הכסף? כדי לצלם אותי, סופרת אותו לפני כל מוצר שהמחיר שלו עלה. הם עברו איתי מדוכן לדוכן, ובכל מקום אמרתי משהו, לא כמו חנה שזרקה בקושי שני משפטים. חנה, גם אותה צילמו בסופר. כן, אבל רק בתפקיד משני, בקושי הראו אותה. הכוכבת האמיתית הייתה אמא שלך, ואיזה משפטים יצאו לי, זהו, ביום שישי אני אופיע לפני כל עם ישראל. ואז תופיע הכתובת, צולם ביום קניות. זה עובר באמצעות קולורבי. תצחקו. אני יודעת שהקינה אוכלת אתכם, אבל מה זה חשוב? הרי אותי יראו בכל הארץ ולא אתכם. בכל הארץ? בלבנון, בירדן, בקפריסין. קפריסין. אתם יודעים איך אומרים ביוונית, אמא שלי רכשה מזון? לא. אמי קונוס אכילס. זאת אומרת, אמי קונוס אכילס. יסו, יסו. יסו, סרט על אמא. אוקיי, בסדר. צוחק ואיש הצוחק אחרון. גם ככה בסופר ביקשו ממני חתימות אחרי הצילום. זה מה שמבקשים מכולם, לאורה. הם בסופר לא לוקחים צ'קים סתם ככה. עושים צחוק. איזה כיף. אני אהיה הילדה ההיא שאימא שלה הייתה ביום שישי ההוא בטלוויזיה. ואני אהיה האח ההוא של הילדה ההיא שהאימא שלה הופיעה ביום שישי ההוא בטלוויזיה. אמא, תני לי חתימה. תודה. למה חתמת לו? למה? כי הוא ביקש ממני. כן, אז הוא ביקש גם ממני, אז מה? ממך? מי אתה בסך הכל, סליחה? אתה הרי לא הופעת בטלוויזיה? כן, אבל בפתק היה כתוב שמבקשים את חתימת ההורים שאנחנו יודעים שאביתר יעדר מבית הספר בגלל מחלת האדמת. אבל אין לו אדמת. כן, אבל הרגע חתמת שיש לו. הלו, יורם? שלום, זה חנה. אני מצטערת, אני לא מוצאת שום מתכון לעוגה בצורת טלוויזיה. לא. כן, קיבלתי את הספרים ששלחת לי. את השניים, שלושה. תראה, יש פה מתכון בצורת רכבת, ויש דובי. אז תחליט מה אתה רוצה. בסדר, תבוא. איזה מזל שליאורה לא מופיעה במבט ספורט. הייתי צריכה לאפות לעוגה בצורת אצטדיון בלומפילד. חנה. פתוח. טוב, חנה, אני לא מבין מה כל כך קשה לעשות עוגה בצורה מלבנית שמזכירה הטלוויזיה. אני לא מבין. עכשיו, במקום כפתורים את שמה דובדבנים או צימוקים, ואת הקריינים את עושה ממרצפן. אולי היית רוצה גם שאני אעשה על העוגה את חוסיין עם הדגלים בשביל אלה שאוכלים רק את ערוץ 6? אני מבין שאת לא כל כך מתלהבת מה... באמת, יורם. אני חשבתי שרק אשתך השתגעה, אבל אני רואה שגם אתה מנפגעי התקשורת. בחייך, ליאורה מופיעה בסופרמרקט, לא באירוויזיון. בסדר, אני חשבתי שההפתעה בצורת עוגה תשמח את ליאורה. מה לעשות? אבל אם אין עוגה, אני אצטרך לחזור לרעיון של השיר. של המה? של... שטות. לא נורא. שום דבר, נו. די, כלום. מה? אני יודע שזה אינפנטילי. לא תגיד, אין דבר. אבל... אני והילדים החלטנו לכתוב לליאורה שיר לפי המנגינה של השבוע יומן אירועים. ו...
במילא אין לנו מילים, אז נעזוב את זה. נעזוב, נשכח. לא, יורם, באמת. אתה לא יודע שאינפנטיליות זה הספציאליטה שלי? תזמזם לי את המנגינה, אני אכתוב לך כמה מילים. מספיק, יורם. זמר כבר לא יצא ממך. זה מה שיש. הנה, יש לי שם השיר מזמור לליאורה. בית ראשון. לא, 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 ציפורה, לא, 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 גם דבורה, לא. רק, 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 רק את ליאורה יראו על המסך, אה? בית שני. אל תביט אחורה, צא במחול ההורה, כי את ליאורה כל העם יראה, הו-הו! בית שלישי. אני חושב ששני בתים זה יספיק. מספיק? כן. מפני שעוד בית רק יסבך אותנו עם טאבו ומס רכוש. אוי, אתה רוצה שאני גם אעמיד את השיר? לא אכפת לי שהוא גם ישב. בסדר. ואתה יודע, בעניין העוגה אני אעשה עוד מאמץ. אבל אם יצא לי קווץ', אז נכתוב סליחה תקלה. הלו? חניתה? ליאורה. כן? בטח שאנחנו מכירות, למדנו יחד באוניברסיטה. בטח שלא הכרת את הקול שלי יותר מ-15 שנה שלא נפגשנו. מ-1964. נכון, 19 שנה בדיוק, כן. נו, אז מה שלומך? יופי, גם אני התחתנתי, יש לי 3 ילדים, כן. ככה סתם בא לי לטלפן. By the way, אם יש לך זמן, תסתכלי בטלוויזיה ביום שישי, אפילו מ-8. את לא תצטערי, משהו מאוד מעניין, כן? אז להתראות. הלו, את מור משה בבקשה. מתי הוא ישוב? את מוכנה למסור לו הודעה? כן. ליאורה מג' ראשונה. ליאורה מבקשת להסתכל בטלוויזיה ביום שישי, אפילו מ-8. ליאורה. עם מי דיברתי? גם את יכולה להסתכל. מה זה? את עוד במדריך של חיפה? חשבתי שגמרת כבר עם ה-04. חי, מה זה? זה הוצאתי מהעיתונים. יש פה כל הנרשמים לנישואים ברבנות. את לא יכולה לא להודיע להם. מחר אני מקבלת את רשימת בוגרי הנחל. יש עוד איזה סקטור שלא כיסינו? גם אני, אם הייתי מופיעה רק 10 שניות, הייתי מקנה באלה שמופיעים רוב הזמן. הבאת את הדברים שביקשתי? כן. הכל פה. יופי. חנה, אני מוכרחה לספר לך משהו. לא, אם זה מלחמה ושלום כבר שמעתי. קניתי וידאו. מה? מה שאת שומעת, הקופסה הגדולה שם בפינה. היה אצלנו במשרד מבצע נוח בתשלומים נורא נוחים, אז לקחתי. ליאורה. זה היה ממש מציע, חוץ מזה אני חשבתי על אילן וטיקי. למה? היא הרי לקחה אותו לציור ג'יפים בנגב עם נזירות פיליפיניות, והם לא יודעים שום דבר.
אז הם לא יסלחו לנו אם ידעו שאני הופעתי והם לא ראו. מה זאת אומרת? הם יתמוטטו? חוץ מזה, הרי ממילא פעם נקנה. אז, ואילן וטיקי, לא היה לי לב שהם יפסידו את זה. כמה שעה טובה. הומנית. ואילן וטיקי. אחות תרזה נזירה על ידי. תגידי לי, ויורם? מה למשל יגיד יורם? יורם הוא לא יגיד כלום. או שהוא יזרוק את הוידאו מהבית, או שהוא יזרוק אותי, מה שיותר קרוב לידיים שלו. בסדר, אז בואי קודם כל נציל את הוידאו. איזה יופי. ג'ון, שלושה תשלומים. מה, את יכולה? לא, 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 אני פה. אני כאן, אבל לא, אין בעיות. זה נורא כבד, זה לא. שלום. אני דווקא צלצלתי, אבל משום מה, כל הזמן היה תפוס. אני גם צלצלתי ל-1-6, אבל הם אמרו לי שהם לא נתקלו אף פעם בדבר כזה. חוץ מזה, אני את שלי עשיתי, אני תליתי פתקים אודות המופע. על לוח המודעות של המפעל, 3 בתי מרקחת, בבית החרושת מה קרה? אני עשיתי איזה מעשה מגונה. מה השקט הזה? פשוט נגמרו לנו המילים. אז אני הולכת אליי הביתה להביא כמה מילים. את לא הולכת. אני לא נשארת אותו לבד. את צודקת. אנחנו מהתקשורת צריכות לעזור אחת לשנייה. אהה. אז זה לא אני שעשיתי את המעשה המגונה. בוא נראה מה חדש בבית מאז הבוקר. פיצוחים, עוגיות, בננות, וידאו, בשרים ממולאים. וידאו? זה היה וידאו? לא, לא! אפשר לדעת מתי הגיע הוידאו הזה לכאן? לפני שעתיים בערך. יפה מאוד. זה לא יעבור לך בשקט. הלו? סלון חשמל לכל. זה לא משם. אל תגידי לי מאיפה זה. אל תגידי לי. הלו? חשמל לכל. שלום לך. מדבר יורם. כן, זה בעניין הוידאו. אתה לא זוכר אותי? אני הייתי אצלך לפני חצי שעה. כן. זה שבדק את הבקבוק החם החשמלי. חצי, נכון. אתה רואה? עכשיו תגיד לי בבקשה, אדוני. תגיד לי בבקשה, אנחנו סיכמנו שאתה שולח לי את הוידאו ביום שישי בצהריים, נכון? נכון. אז למה אני רואה אותו כבר עכשיו? לא! אל תשמע לי! כי הוא מונח פה לפניי, וידאו תוצרת ג'ונסטון. כן? מה זאת אומרת שאתם מוכרים רק אוקינאווה? שכדאי... אז שכדאי שאני אברר. אני הבנתי. אני אברר את זה, בסדר. יכול להיות שעוד מישהו קנה פה וידאו? גם הוא קנה וידאו. עכשיו אתם משפחה מרובת וידאו. יואב, אתה רצית לעשות לי הפתעה? היה במבצע, אז קניתי, מה? בתשלומים, בהזדמנות. וחוץ מזה, אילן וטיקי. אני חשבתי עליהם, היא הרי לקחה אותו לסיור של ג'יפ עם נזירות פיליפיניות. ולא היה לי לב שהם לא יראו את זה. חוץ מזה, זה הרבה יותר זול
לקנות וידאו. למה? מפני שאת היית סוחרת ארבעה הליקופטרים שיחפשו אותם בנגב ויביאו אותם לשידור, ליאורה. אוף, כמה זמן עוד? עוד שעה, שעה ורבע. כבר רואים את האור בקצה התחנה. מה כל כך הרבה? רגע, אני לא מבין אותך. אנחנו מחכים פה כבר משלוש בצהריים. שעתיים שלג כבר ראינו, את הסרט הערבי כבר ראינו, אז השעה האחרונה זה מה שמפריע לך? כן. שף, שף, שף. לא נורא, מולי. אבא שלך קצת מגזים. תכף יגמרו עם כל השטויות האלה על מלחמה בין מעצמות, אבטלה בעולם, ואז נגיע לעיקר. או, זה אחרי הכתבה הזאת. תפיל את הקול, תחבר את האור ונתק את הטלפון. כן. להפיל גם את התנורים להגברת הגשמים? השבוע שוב עלו מחירי מוצרי היסוד ב5%. זהו שיעור העלה החודשי הקבוע. כיצד מתמודד הציבור עם ההעלאות התכופות האלה, והאם דרך זו של האוצר יעילה? על שאלות אלה ואחרות ביקשנו לשמוע מפיו של הדוקטור אלעזר ולצר, ראש המכון לכלכלה מנהלית, התחילה לכתבה שצילמנו בסופרמרקט רגיל באחד מימי השבוע. הנה, עכשיו זה יבוא. לא לדבר, לא לפצח גרעינים, לא לנשום. הנה אימא, הנה אימא. תראו, תראה, הטריינינג נראה משיגה, כל כך מתאים לי. סליחה, גברתי. את קונה פה לעתים קרובות? כן, כל יום. יפה. תגידי לי, לא מפריע לך עליית המחירים האלה כל שבועיים? לא, להפך. זה עושה את החיים הרבה יותר מעניינים. כל פעם בדרך הנה, כשאני באה לקנות עוף, אני מתערבת עם עצמי מה יהיה המחיר החדש של העוף. לא, לא על כסף כמובן, מפני שאני תמיד מפסידה לי. אז ככה, אם המחיר החדש הוא נמוך מהמחיר שדמיינתי לעצמי, אני קונה את העוף. אם המחיר הוא יותר גבוה ממה שדמיינתי לי, אני לא קונה את העוף. ואם המחיר הוא אותו מחיר שדמיינת לך? אז אני קונה סטייק. ונפנה עכשיו אלייך, גברתי. מה דעתך על עליית המחירים? בבקשה. באמת, זה היה נורא. מה להגיד לך? אין מילים. פשוט אין מילים. כן, לגברת, אין מילים. מקווה שלך, דוקטור אלעזר ולצר, יהיו מילים. מהן באמת ההשלכות של העלאות המחירים התכופות על הציבור? זה היה קצר, אבל ממצה. כן, זה היה כל מילה זהב. זה היה טוב מאוד, ליאורה. טוב מאוד, טוב מאוד. זה היה טוב מאוד. זה היה תמציתי, מרוכז כזה, נכון? נכון, נכון. תמציתי מאוד מתומצת. חנה גנבה את ההצגה. ליאורה, באמת, את יודעת שכבר אמר סטניסלבסקי, אין תפקידים קטנים, יש רק שחקנים קטנים. תראי, אני בתפקיד הגדול, אני הייתי קטנה, אני הייתי כזאת קטנה, אבל את בתפקיד הקטן, את היית גדולה. ממש גדולה. ממש גדולה. לא הייתה גדולה. ממש גדולה. ואני הודעתי כמעט לכל מדינת ישראל. גם כן מדינה. בסך הכל, בסך הכל 4 מיליון, מה? וביום שישי דתיים על כל וכל לא פותחים טלוויזיה. אחרי שמיליון יורדים כמו כלום. וגם בכיתה למדנו שחצי מיליון לא יודעים עברית, אז... נכון, נכון. ו-700,000 נסעו השנה לחול. זה,
זה גם לא שעה שמסתכלים בטלוויזיה. רבע לתשע ביום שישי. אנשים עסוקים, מתקלחים, משכיבים את הילדים, קוראים עיתונים של שבת, גוזזים את הצון, מטיילים עם הכלב. באמת, אני מודה לכם מאוד על ניסיונות התנחומים שלכם. לפי הסטטיסטיקה שלכם, חוץ מאיתנו, רק 6.7 אנשים ראו את התוכנית. ליאורה, אני רוצה שתדעי שההופעה שלך היא פשוט השאירה טעם של עוד. ככה, מה משהו שלא הסתיים? זה הסתיים, חנה. זה הסתיים. סליחה. אני הולכת להיות קצת לבד. יורם. כן? אתה מוכן לסדר פה? בטח, בטח. לא יפה. אתם יודעים מה? אולי נתחיל לאכול? מה יש? יש הרבה תרבויות שאוכלים ארוחה חגיגית בזמן אבל. לי דווקא קצת הלך התיאבון. אני אלך להיות עם ליאורה. אביתר, אתה מוכן לסדר פה אחרינו? תודה רבה לך. טוב, אני אגש לעזור קצת לאבא. אפרת, קצת. מה אנחנו אשמים שאמא לא הופיעה? אפרת, לא אנחנו אשמים. הטלוויזיה אשמה. תמיד הטלוויזיה אשמה. כן, אני אז תודה. תודה, באמת. תודה רבה. אין מילים, גם לי אין מילים, נכון? גם לי אין. לא, היא נשואה, כן? זהו. אם נהיה, תודה, כן, אם נהיה באילת, אנחנו נקפוץ. תודה רבה, תודה. זה היה מאילת. אנחנו על מפה. וזה עוד כלום. חנה, לעומת הבומבוניירות וזרי הפרחים. החדר השני נראה כמו חדר הילדות בהדסה. ועוד אומרים שאנחנו מדינה קטנה. זה בטח ממטרו גולדווין מאייר. תן לי, עכשיו אני. בבקשה. אני רוצה. הלו, מור משה? לא, לא, אני לא מכירה. לא, לא, אני לא הייתי בגימל ראשונה. מה, לא זיהית? לא, לא, זאת לא הייתה הזמרת. לא, לא, גם כן לא. זאת אורלי יניב. כן, יפה מאוד, כן. אתה יודע מה? אני אתן לך רמז מבוסס על ידע אישי. זאת גם לא הייתה זאת שהסבירה את פרשת השבוע. שלום. נו מור משה. חברים יש לה לאשתי. איזה הצלחה. אני גם קמו לי באוטובוס, חשבתי שתהיה לי בעיה להחזיר את הווידאו. אבל ברגע שהוא זיהה אותי מהטלוויזיה, הוא לקח אותו בחזרה. וואה, לי דווקא היו בעיות. כן? כן, הוא רצה שאני... הוא היה מוכן שאני אחזיר את הווידאו, אבל רק אם אני אקנה משהו בכסף. אז מה לקחת? 16 בקבוקים חשמליים, חמים. ו9 מנורות כחולות. 9 מנורות כחולות? אתה צוחק? אני לא צוחק. את יודעת איזה כאבים יש לי בגב? ואיך היה אצלך בעבודה, ליאורה? בסדר, בסדר, כולם כל כך התלהבו. ואצלך, היו לך איזה תגובות? לא משהו מיוחד. היה איזה טלפון, מישהו הציע משהו. משהו מגונה, משהו מגונה. הציעו לי $5,000 עבור הופעה בסרטון פרסומת למכוניות. אני אראה לכם איך זה יהיה. אני ככה שוכבת לי על המכונה.
ואני אומרת, אם המחיר שדמיינתי לי גבוה ממחיר המכונית, אני לא ככה. ואם המחיר שדמיינתי לי נמוך ממחיר המכונית, אני לא לוקחה. ואם המחיר הוא בדיוק כמו מחיר המכונית, אני קונה סטייק. יש בה משהו. פתוח! הלו, כן רוחמה, מה שלומך? כן, אני שומעת אותך. תתכונן. אני מוכן. לא, אני מתכוונת, זאת רוחמה בטלפון. עוד מעט תצטרך לרקוד דפקה. אולי תשתקי. לא, לא את רוחמה. לא, אני דיברתי עם ה... כן, זה בסדר, אני שומעת אותך. אני כולי אוזן. שח. חומני. מה זה חומני? מה שבא אחרי השח. אוי, לא. באמת, לא. אוש, לא. טוב, בסדר, להתראות. ביי. טוב, מהיום תגידו שלום לאמכם. מה יש, מה קרה? איזה סנאטור אמריקאי מגיע, והוא ריצ'רדסון, משהו, אני לא יודעת מה שמו, אבל הוא יושב ראש של איזו ועדה חשובה מאוד. ומשרד החוץ החליט שהוא צריך מלווה רשמית שתסייר איתו בארץ. אז כמובן שאני הבן אדם. אז להתראות בעוד 4 ימים. איזה ייאוש! את מדברת על ייאוש? את יודעת מה זה להיות עם אמריקאי זקן ופטפטן 4 ימים? הם לא סותמים את הפה, האנשים האלה. אבל את הרי כולך אוזן. למה? למה? למה תמיד כל האמריקאים עליי? טוב, לעבודה, לעבודה. קודם כל תסלקו מכאן את השח הזה. ותנו לי להכין לכם מזון לימי הרעב. גליה, תביאי את תפוחי אדמה, בבקשה. אילן? מישהו קורא לי? כן. לחתוך צ'יפס, בבקשה. טוב, אני הולכת לחנה לדאוג שהיא, חנה, תדאג שליאורה תדאג לכם בימי הרעב. להתראות. בואי, גליה, את זוכרת את השיר שהיינו שרים בימים הנוראים כל פעם שאימא הייתה נוסעת? בטח. אז בואי, נשיר ביחד. 3, 4. היי, הצ'יפס, היי הצ'יפס, איזה לילה מסביב, הלו גליה. מה יש הבא? מהיום אוכלים רק חלבה. מסכנה טיקי. לדעתי, הטייש הזקן הזה מסתובב עם מכנסיים ורודים וחולצת חלת. מה איתכם? רוברט קיי ריצ'רדסון הוא סנאטור חשוב. הוא בטח מתלבש סולידי. אני חושבת שהוא לובש חולצה צהובה ומכנסיים ירוקים. ורוד זה רק הנעליים והשיניים התותבות.
מתי חוזרת? בעוד 3 ימים. עד אז אתם תורידו את מפלס הצ'יפס במדינה. רוברט קיי ריצ'רדסון, יושב ראש ועדת הקצוות סיוע חוץ של הסנאט האמריקני, הגיע אמש לישראל. בתוקף תפקידו הוא אחד הקובעים באם תזכה ישראל לסיוע אותו היא מבקשת. רוברט קיי ריצ'רדסון, בן ה-42, הוא מצעירי בית המחוקקים האמריקני. בטרם היה לחבר סנאט, הוא שימש כטייס קרבי בחיל האוויר, ואף השתתף בנבחרת ארצות הברית בגולף ובשחייה. ריצ'רדסון יושב בארץ עד ימיו. נגיד בנק ישראל שוב מסר במסיבת עיתונאים כי לא יהיה פיחות. אהלן אילן! רוברט רדפורד זה לואי די פינז על יד הריצ'רדסון הזה. מישהו אמר משהו על שיניים תותבות? אני במקומך לא הייתי יושבת בשלווה כזאת. לא. מה שחשוב לטיקי זה שהוא יאהב את הארץ. למה? למה אליי ללשכת העבודה לא באים טייסים לשעבר שהם חברי נבחרת השחייה ועכשיו הם ראשי ועדות הכנסת? מפני שאת בלשכת העבודה. חברי כנסת לא מחפשים עבודה. להפך. אני לא יודע מה את מתרגשת כל כך, באמת. גם לך יש צנחן לשעבר. אז מה כל ההבדל שהוא אמריקאי? ביג בן דיל. הלו? טיקי! זה טיקי. כן, כן. איך הוא? לא, לא אחר כך, עכשיו. רק שנייה. טיקי שואלת אם יכולה להזמין את הסנאטור לארוחת ערב. הוא רוצה להכיר משפחה ישראלית טיפוסית. לא בא בחשבון. אילן מתלהב. כן, 100%. מחר? יופי, להתראות. לא מספיק שהוא יוצא עם אשתי, הוא גם יבוא לאכול אצלי בבית? ליאורה, גם אנחנו מוזמנים. בטח, איזה שאלה. בטח, אנחנו צריכים לעזור לטיקי לבשל, אחרת הוא יחשוב שישראל is the land of chips חלבה. אנחנו נכין לו ממאכלי המטבח הישראלי הטיפוסי. מה זה מטבח ישראלי טיפוסי? פורמייקה דמוי עץ. לא, רבותיי, לא, אתם לא מבינים. הרוברט קיי ריצ'רדסון הזה לא בא הנה בשביל לאכול. הוא פשוט רוצה להבין את הקטסטרופה הזאת שנקראת כלכלת ישראל. ואנחנו צריכים להיות מוכנים להשיב לו על כמה שאלות מביכות. למשל... רגע. לפני שאנחנו עולים על שאלות, אני חושבת שצריך לקבוע משהו עקרוני. למשל, כבר בסופרמרקט עם ליאורה, נתקלנו בשאלה, האם לקנות הרבה אוכל, ואז זה אומר שאנחנו עשירים. או לקנות מעט, שיחשוב שישראל ענייה. כן. ואני רוצה שיקבעו מדיניות של כלכלה נכונה, ושזה יחייב את כל המשפחה. מה אנחנו? פושטי יד או אומה מבוססת? לדעתי, אם אנחנו רוצים סיוע, אנחנו צריכים להופיע בתור מסכנים וקבצנים. מה אתה רוצה, שאנחנו נשתה מים ונאכל גרעינים? באמת, מה אנחנו נתרפס לפני האמריקאים האלה? בבקשה. מה למשל אנחנו עונים לו עם הרוברט קיי ריצ'רדסון הזה קם ואומר, רבותיי, השנה נסעו לחול 800,000 ישראלים. כל אחד מהם הוציא בערך $1,000, ויחד זה נותן לנו 800 מיליון דולר, בדיוק סיוע החוץ שאתם מבקשים. מה אנחנו עונים לו? אנחנו נסביר לו שהישראלים לא מבזבזים כסף בחוץ לארץ. הם אוכלים אצל חברים, הם ישנים אצל קרובים של קרובים, הם נכנסים רק למקומות שהכניסה אליהם חופשית, ולא מביאים מתנות. והם גם מייבאים דולרים בחוץ לארץ. תראה, מספיק שכל תייר ישראלי שחוזר מביא איתו 4 מגבות, מאפרה, סכום, שטיח מקיר לקיר מהמלון שבו הוא התגורר,
זה מאזן את ההוצאה וגם משאיר קצת רווח. את זה אתה תגיד לו. מה אנחנו עושים, רבותיי, אם הוא קם ואומר, כל אחד מכם, תושבי ישראל, חייב לנו, לאמריקאים, כלומר, לי, 6,500 דולר. מה אנחנו אומרים לו? אנחנו נגיד לו, אתה מקבל צ'ק דחוי? קדימה, קדימה, איך אתם מחזירים לי 6,500 דולר, איך? אני חושב שכדאי שנגיד לו את האמת. אתה יודע מה, אדון קוף ריצ'רדסון? אל תבנה עלינו. ושאלה אחרונה. האם לדעתכם אתם משתמשים נכון בסיוע שאתם מקבלים? אנחנו מנצלים כל דולר פי שלוש מכם. את מוכנה להסביר? כן. על כל דולר שאתם מחזיקים אמריקאי אחד באמריקה, אנחנו מחזיקים ישראלי בישראל, ערבי בגדה ולבנוני בלבנון. ועוד היד נטויה. אופן! Well, everyone is here. This is my aunt, Hannah. How do you do? My brother, Yoram. Hi, nice to meet you. Nice to meet you. Yes. Yes. Excuse me. His wife, Leora. How do you do? And last, but for me, the first, my husband, Eli. Shalom. Means peace. Nice to meet you. You have a wonderful wife. All the wives in the family are wonderful. Yes. Well, I have to check in my kitchen if everything is okay, so I'll be back in a few minutes. Would you like some orange juice or whiskey, gin, vodka, room service? No, thank you. Just cold water. דווקא מים קרים הוא רוצה, יש לנו מים קרים. לא חשבתי על זה, רק מים מהברז. Well, you see, we are a poor country. We only have Remy Martin and Pina Colada. Joke. You have a sense of humor like Tiki. All the women in the family have a sense of humor. Please. Thank you. May I ask you a question? Yes. Okay. Let me put it this way. Do you consider yourselves the average Israeli family? מה הוא רוצה לדעת עכשיו? אם אנחנו המשפחה הישראלית הממוצעת. אני חושבת שכן. רגע, אולי זה לא כך טוב. Moment, please. אולי זה שיש לכם וידאו ומכונית זה לא כך טוב לישראל. כן, אבל וידאו ומכונית יש לכל משפחה ממוצעת. אז אולי נגיד שאנחנו המשפחה הלא ממוצעת, ממוצעת. כן, זה טוב. כן, טוב, זה טוב. Okay. You see, we are the non-average family. If you understand what I mean. Not really. Never mind. Well, you see, the average Israeli family earns $400 a month. The expenses of such a family are something like $750. Can any one of you explain to me how this is possible?
מה אמרתי לכם? מה עונים? את האמת. מה האמת? אני לא יודע. טוב, אז מה את מחייכת אליו עכשיו? שלא יחשוב שמדברים עליו. אז אני אחייך אליו ואת תעזרי לאילן. האמת היא שגם אני שאלתי את עצמי את אותה שאלה, אבל... זה לא משהו עם האוברדרפט? צריך לשחק על זמן עד שתיקי תהיה מוכנה עם האוכל. בסדר, בסדר, אני. Well, I think that is a very nice question. Right. I think Liora is right. Yes. Well done, Liora. Well... I beg your pardon, I don't quite understand. Well, you see, I agree with Liora. You have a very nice question. But what is the nice answer to that nice question? If you ask me, what a pity. Very pity. And remember, no politics while we are eating. טיקי, בשביל כובע גרב צריך למדוד את הראש או את כף הרגל? תקראי בבקשה לליאורה. מה קרה? אחר כך. מה קרה? לקרוא למגן דוד, למשטרה, לאילן, לאום, למה? לליאורה, לליאורה. ליאורה? טוב, אם זה מה שמרגיע אותך, כי למשל את יורם זה מעצבן, אז... הלו? אביתר? תקרא בבקשה לליאורה. אז תוציא אותה מהאמבטיה. לא, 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 לא. זה דחוף. זה מקרה של פיקוח טיקי. תגיד לה שתבוא הנה ביי הוקור ביי ג'וק. בסדר. היא תכף באה. היא רק מתנגבת, מסתרקת, שמה קרם, מתלבשת, מתאפרת, מתנגבת, והיא באה. היא נתיין של כמה שניות, איזה 17,000 או משהו כזה. אופס. מה קרה? טיקי, טיקי, תרגי, מה קרה? תראו, אתן יודעות שאני ובובי מסתובבים כבר 4 ימים ביחד, נכון? הוא כבר בובי. לא, הוא באמת, הוא נורא נחמד, הוא כזה ג'נטלמן, בדיחה פה, בדיחה שם. באמת, בסדר, לא משהו רציני. בטח. אל תפריעי לי, תעשי לי טובה, זה באמת שום דבר. עד היום בבוקר. נו! הבוקר, הוא התחיל עם כאלה קומפלימנטים. אני לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, שאני נהדרת. שאני מקסימה, שאני משגעת, שאני בדיוק הישראלית שהוא רצה לפגוש, ושהוא נהנה איתי הרבה יותר מאשר עם כל שרי הממשלה. זה קומפלימנט? שעשיתי לו גוד טיים בארץ. בקיצור... הוא רוצה שאני אבוא אליו ב-12 בלילה למלון. תחזרי על מה שאמרת עכשיו עוד הפעם. הוא רוצה שאני אבוא אליו ב-12 בלילה למלון. ככה ישר למלון? הוא לא אמר לשתות קפה או משהו? ישר למלון? תראי, הוא אומר שהוא רוצה לעשות סיכום של כל הסיור שלו בארץ, והוא רוצה לשמוע את דעתי על כמה עניינים מדיניים. ממתי קוראים לזה עניינים מדיניים? נו, ואת תלכי אליו למלון? אז זהו, את הנו הזה אני באתי לשאול אתכן, שאני אלך אליו למלון. בעצם, למה שלא תלכי? אני... באופן טבעי, אני לא הייתי הולכת. אבל בובי הוא אחראי על כל סיוע החוץ. בובי.
למעשה הוא הבן, הוא הבן אדם שיקבע אם מדינת ישראל תקבל את המענק של $800 מיליון. אהה, אני מבינה. זאת אומרת, בעצם עתיד האומה על כתפיים. בעיקר שהוא כזה חתיך וחסון. סיפרת לאילן? השתגעת? נו, אז מה עושים? אז מה עושים? הוצאת לי את המילים מהפה. אז מה עושים? באיזה שעה הוא רוצה שתגיעי אליו למלון? ב-12 בלילה, כשהוא חוזר מירושלים. טוב, כי למחרת הוא צריך להיות ב-9 בלוד. אני מייעצת לך לא ללכת. שלא יחשוב שאפשר לקנות אותנו בזול. בזול? $800 מיליון? מה, היא תיכנס לספר השיאים של גינס? יורם צודק. הגיע הזמן שאנחנו נגיע לעצמאות כלכלית. אני במקומך לא הייתי הולכת. לא, את לא היית הולכת. את היית רצה. מצד שני, ההיסטוריה מלאה, בנות ישראל כשרות שהקריבו את עצמן למען העם. אסתר, יהודית, פנינה. לא, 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 אני מצטערת, אני לא אלך. טוב, אבל שתדעי לך שבגללך אנחנו נפסיד את המענק, כן? אנחנו תרד, רמת החיים תרד, תהיה פגיעה בתנאים הסוציאליים, תהיה אבטלה, ירידה, וכל זה בגללך. בגללך! ובגלל אמצעי התקשורת. אז, רגע, אז מה לעשות? אני לא יכולה לקחת את כל מה שהיא אמרה על מצפוני. לי יש רעיון. מה? אני אדבר עם יורם שילך איתך למלון. יורם? מה הוא יגיד, שהוא הכתב הכלכלי של המשפחה? אני רצינית. אני מייעצת שיורם ילך עם טיקי למלון והסתובב שם במסדרון של הקומה כל הלילה. ועכשיו שטיקי תקבע איתו איזה סימן מוסכם, איזה אות, שריקה, צעקה, משהו. עכשיו, אם יהיו בעיות, אז יורם ישמע את הצעקה או הקריאה או השריקה או המשהו, ייכנס לחדר ויגמור עניין. רגע, מה, הוא יסכים? הוא יעשה את זה בשביל המדינה. תצעקי, ייכנס, תשתקי, ילך הביתה. הכל בהתאם לנסיבות והכל נשאר במשפחה. ליאורה... היצ'קוק לא היה מוצא פתרון טוב יותר. את ממש האיינשטיין של ויטק 9. ממש. אוקיי, שכנעתן אותי. אני אלך. נו, מהר ילדים, אתם תאחרו. תאחרו? עכשיו בקושי 6 בבוקר. לא מספיק שעת אותנו ב-5, את רוצה שנהיה ב-7 בבית ספר? מה, לא שמעת בחדשות? אמא הזיזה את השעון בשעה אחת קדימה. מהיום הנהגנו בבית שעון קיץ. שעון קיץ בחורף? האמת היא, הפרעתי, שאמא חיכתה כמו כולם שדוקטור בורג יעשה את זה. חיכתה, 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 ובסוף החליטה לפעול לבד. ואיפה אבא? הוא עוד לא קם? נכון? איפה אבא? מה, הוא לא הולך היום לעבודה? אולי הוא סוף סוף חולה. אפרת. איזה חיידק ירצה להתקרב אליו? חיידקים מפחדים מהיפוכונדרים, הם נעשים חולים מזה. לא, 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 ברצינות, למה אבא עוד לא קם? אביכם ילדים יצא בשליחות עלומה למען המדינה. אני לא ידעתי שאבא בשין ב', חשבתי בקושי שין ג'. אולי תגמרו כבר להתראות. יש לי רושם שרוצים להיפטר מאיתנו. באמת הגיע הזמן לעזוב את הבית. ואני חשבתי שאני אוכל להישאר פה עד גיל 18. די, מספיק! בצהריים הכל יהיה בסדר. אני חשבתי שהם לעולם לא יעזבו את הבית. את לא מודאגת קצת, חנה? אני צריכה להיות מודאגת? למה לא מספרים לי שום דבר? לפי דעתי, אם בובי ממריא 10, בשבילך
הוא מר ריצ'רדסון. בובי זה בשביל טיקי. אם הוא ממריא בעשר, טיקי כבר הייתה צריכה להיות כאן. או! קודם תספרי, אחר כך תתעלפי. איזו חיה האיש הזה. איך הוא מעז לעשות לי דברים כאלה? איך? אני אומרת לכם, זאת הייתה אחת החוויות הקשות של חיי. הוא יותר גרוע. ממש? עוד יותר גרוע. למען השם, טיקי, תספרי מה קרה. טוב, אני נכנסת לחדר הזה, והם מתנפלים עליי כולם. מה, הוא לא היה לבד? לא, הוא לא היה לבד. היו שם עוד שניים מהשגרירות, ומזכירה, וקצרנית, והם מתנפלים עליי עם שאלות וחקירות. אוי, 5 שעות הם התעללו בי. ביטחון, כלכלה, מה לא, מה לא. הוא לא נגע בה? מה פתאום? אותי הוא שאל ושאל, את המזכירה הוא ליטף וליטף. כל הגברים אותו דבר. רק סקס רטריז הם רוצים. אני לא מבינה למה את מעוצבנת, טיקי. הרי הוא אמר בפירוש שהוא מזמין אותך לעבוד. מה, ואותך תמיד שהזמינו לראות אוסף בולים, ראית אוסף בולים? איפה יורם? יורם! יורם, יורם, איפה יורם? אני לא יודעת, כשאני יצאתי הוא כבר לא היה. אולי הוא הלך ישר לעבודה? לא יכול להיות, כל הכדורים שלו פה. פתוח! כאן גר מהנדס בשם יורם? כן. הוא בעלך? כן. הוא בסדר? בטח שהוא בסדר, מה הוא לא בסדר? למה אתה שואל? תפסנו אותו משוטט במסדרון של בית המלון פרזידנט. לא, זה בסדר גמור. אני אחותו, הוא שמר עליי. אבל ככה? אני בסך הכל לא רציתי למשוך תשומת לב. היי, חנה, את רואה? אישרו לנו את המענק של $800 מיליון. איזה יופי. את יודעת, אני באמת חושבת שלך מגיע שליש. לאן את הולכת? אני הולכת לדבר עם שר האוצר. מה, את מכירה אותו? בטח. מאיפה? הוא כותב לי המון. מכתבים, תזכורות, מקדמות. אנחנו מתחלקים בכסף שלי. איש חביב. מרגל רוסי בכיר, עורק למערב וחושף מסמכים שהוסתרו במרתפי הקגב. הקומוניזם הסובייטי תכנן לכבוש את אירופה עם גרמניה הנאצית. Мы умышленно скрывали. Ну, это всё надуманное. הקונספירציה הגדולה של המאה ה-20. Или они этого не понимают. Я один. תיאוריה בדויה הוא אמת היסטורית מרעישה. המיתוס האחרון, 2 פרקים ברצף, שלישי, 9:30, חינוכית 23. אני בא כל שבוע, יושב בפינה, ואבירמה, היא אומרת, כל ספר עולם. בקריאה ראשונה, המיטב, שני 7:30, חינוכית 23.
חברים קראו לי קוף. החיים שלי היו שחור לבן, והכל עשיתי בעצמי. קוראים לי קישקשתא, קישקשתא זה שמי. הקוץ שהפך לגיבור לאומי חוזר באלבום אוסף חדש. הוא אותי מהר. ועימו חוזרים כל גיבורי הילדות שלנו. הטלוויזיה החינוכית והד ארצי מציגים החברים של קישקשתא 2. איזה יופי של מתנה. עכשיו בכל חנויות המוזיקה. יש בה משהו שאין לאף אחת אחרת. חכות רגע. את ביקשת שאני אסדר את החדר, לא? כן, אני לא יכולה לרוץ אחריך עם הסמרטוט כל פעם שאת הולכת למטבח. מה את רוצה? שאני אעוף למטבח? אני לא פיטר פן. ואני לא סינדרלה, שצריכה לעבוד בשביל המשפחה החורגת שלי. יודעת מה? שלום, אני הולכת. אני אחזור כשתירגעי. מה קרה לה? איזה יום, איזה יום שעבר עליי היום, איזה יום, איזה יום. הרגו אותי. אולי תוריד את הנעליים? תוריד את הנעליים? אתה צריך להגזים. היה לי יום קשה, אבל היו לי כבר ימים יותר קשים. היה לי רק אנוח כמה דקות. כוס קפה, בבקשה. איך עבר עלייך? די! יש גבול לכל דבר. צריך עוזרת. לא, אני לא צריך עוזרת. אני צריכה עוזרת, טוב? פעם אחת מדברים עליי לשם שינוי ולא עליך. אני עובדת, אני מביאה משכורת הביתה. אנחנו יכולים להרשות את זה לעצמנו. אז איפה ההיגיון? כל המשכורת שלך תלך לעוזרת, אז בשביל מה? אתה רוצה היגיון? אז בבקשה. ככה בן אדם אחד מקבל את המשכורת שלי וככה יקבלו את השני אנשים. חוץ מזה, אני חשבתי, אני אקח אותה בשותפות עם חנה ועם זיקי, קצת לי, קצת לה, קצת זה, זה יתה יותר בזול. זהו? זהו. טוב. אז צריך לפרסם הודעה. כן. לי, את יודעת, תמיד רציתי לכתוב בעיתון. דרושה... מה? פסטק. אתה רואה שאני מנסה להתרכז, לא? דרושה... לבית נקי, מטופח ומסודר. עוזרת, מלוכלכת, מוזנחת ומבולגנת. לפחות שיהיה לה מה לעשות פה, לא? בת כמה את? סליחה? מה זה עניינך? אותך לא שאלתי. כמה אתם בבית? רגע אחד, מה זה השאלות האלה? את גמרת אצלי, אצלה אני לא עובדת. את יכולה לחכות בחוץ. עד כמה אתם בבית? חמישה. יותר מדי, יותר מדי. חמישה אנשים זה הרבה כלים. טוב, אם זאת הבעיה, אנחנו נזרוק ילד אחד או שניים. עכשיו, אני לא עושה חלונות ותריסים, ולא כביסה, ולא אבק, ולא כלים עם הרבה לכלוך, ולא סירים. ורגע, רגע, אני לא עובדת לבד. הגברת נמצאת איתי כל היום בבית בשביל הדברים הכבדים. אולי את רוצה שאני אקח לך עוזרת? טוב. אני אודיע לכם. את ראית חוצפה כזאת? היא לא עושה זה, והיא לא... פתוח! שלום. שלום, כן. אני באתי בעניין המודעה. איזה מודעה? אתם פרסמתם מודעה בעיתון על עוזרת? כן. אני העוזרת. התקדמת.
התקבלת. רגע. אני רוצה להגיד משהו. כן, טיקי, מה את רוצה להגיד? רגע. יפה. מה עוד? אתה... כן, שאלה מצוינת. קוראים לי אנטואן, אני סטודנט שנה שלישית למתמטיקה ומדעי המחשב. אין לי כסף ואני צריך עבודה. כן, אבל אתה מתאים? למה לא? עשיתי כבר הרבה עבודות כאלה. בסדר, התקבלת. בלי חלונות, בלי תריסים, בלי אבק. אמרתי לך כבר שאצלי התקבלת. רגע אחד, חנה, זה לא כל כך פשוט. בן כמה אתה? 21. אתה בן 21, שנה שלישית באוניברסיטה, אז אתה לא... לא, אני לא... כי אתה... כן, כי אני... כן. אני יודעת. הוא בחור ישיבה. אני כבר אמרתי לך שהתקבלת אצלי לעבודה. רגע אחד, חנה, זה לא כל כך פשוט. טוב. אנטואן, אתה תתקשר אלינו מחר או מחרתיים, ואנחנו נודיע לך, טוב? טוב. שלום. שלום. להתראות. את לא ראית שהוא... שהוא מה? שהוא מיעוט. הוא מה? שהוא מקומי, נו. אני אעזור לך. ליאורה מנסה להגיד שהוא ערבי. מה את אומרת? מעניין, אני לא ראיתי שום סימנים. אני אמרתי לכם כבר שאצלי הוא התכוון לעבודה. לי לא מפריע שהוא ערבי. לא מפריע לי שהוא ערבי. שהוא ערבי. לא מפריע. לא זה. לא זה מה שמפריע לי. מפריע לי... כן. שהוא סטודנט. רגע אחד, שאני אבין. מפריע לך שערבי הוא סטודנט? לא. אל תשימי לי מילים בפה. טוב? אל תשימי לי מילים. מפריע לי שהעוזרת הוא סטודנט. זהו. זה מה שמפריע לי. אני לא מרגיש נוח עם זה שאצלי בבית הסתובב סטודנט שנה ג'. בן אדם משכיל, כמעט אקדמאי, גבר, מסתובב על ארבע עם ספונג'דור ביד, או שילחץ את הצלחות של מולי. אני לא מרגיש נוח עם זה. מבינה? כן. אני לא חושב שזה תפקיד בשביל בן אדם משכיל. סליחה, איפה היית עם כל הנימוקים האלה כשאני זחלתי על ארבע עם ספונג'ה דורות? ואחת את הצלחות של מולי? כאב לי! באמת, שכאב לי. זה זחל אותי. מה, את לא ראית שאני לוקח כדור כל פעם שאני עושה? יורם צודק. אנחנו צריכים להגיד לאנטואן, תשמע, אם אתה רוצה לעשות ספונג'ה, אז תפסיק ללמוד באוניברסיטה. או שאולי אתה פוחד מתקדימים. היום עושה ספונג'ה סטודנט ערבי, מחר מי יודע? מהנדס יהודי. רגע אחד, טיקי, שאני אבין. כן. את גם בעד? בטח שאני בעד. חנה צודקת 100%. כל הוויכוח הזה הוא אידיוטי לגמרי. הוא יעשה את העבודה טוב, זה מה שחשוב. בטח, לך ואין בת 15 בבית. אולי את רוצה באמת שאני לא אסתובב אליו עם הגב כשהוא רוחץ את הסכום? אוי, באמת, טיקי. למה את מדברת ככה?
בואו לא נשכח שהבחור בא בסך הכל מאיזה כפר ערבי קטן. ופה הוא פתאום יצטרך להתמודד עם כל מיני מכשור די מתוחכם. פוד פרוססור, שואב אבק, טלפון, טוסטר. איך הוא יתמודד עם כל הדברים האלה, עם המנטליות שלו? כן. רואה איזים. כל מה שיש לו בראש זה מחשבים ומתמטיקה. איך הוא יתפעל פריצ'ידר? אנחנו בכלל יודעים אם יש לו טסט על טוסטר? אוי, חנה, לא זה מה שמדאיג אותי. אני מודאגת מהאספקט הלאומי. או, זה הנימוק הכי מקורי. זה לא מצחיק. טיקי, זה לא מצחיק. מה יגידו עלינו באום? רגע. מה יגידו עלינו באום אם יוודא להם פתאום, כן, שאקדמאים בני מיעוטים מועסקים בבתים של יהודים בתור עוזרות בית? אני צריכה על הראש שלי עוד החלטה של האום נגד הציונות? זאת אומרת שאם אנחנו לא נקבל אותו לעבודה מפני שהוא ערבי, אז האום ידע שאנחנו לא גזענים. ובאמת, לאורה, תסביר לי את עצמך. יש לי רעיון. מה? יש לי רעיון מצוין. אנחנו לא נגלה לעולם. אנחנו גם נגיד לילדים שאם העולם יעבור במקרה וישאל, אז שיגידו שהוא פיליפיני. פיליפיניות מותר. רגע, פתאום אתה בעד? דאו, זה אני לא אמרתי. אני עדיין חוכך. מה הוחלט? היי, עוד לא הוחלט שום דבר. יורם חוכך. היי, אילן, אולי יש לך איזה נימוק טוב בשבילם? כן. נו? אנחנו צריכים גם לחשוב על סיטואציה כזאת. פתאום יש פיצוץ. אוי, באמת, אילן, אל תגזים. מה אתה חושב? שאני חושבת שהוא מחבל, באמת. למה שאני אחשוב שאת חושבת דבר כזה? לא ברצינות. פתאום יש פיצוץ, וכרגיל עוצרים כל בן מיעוטים שמסתובב בסביבה. עד שמשחררים אותו לוקח יומיים, שלושה, ואנחנו נשארים תקועים עם הכביסה המלוכלכת. אי אפשר לקחת עוזרת שנעצרת פתאום. למה? לי הייתה עוזרת שנעצרה פתאום. מה, היא הייתה ערבייה? לא, אבל היא גנבה לי את כל הכלים. נכון מאוד. תשמע, אנטואן, אני לא יודעת למה, אבל יש לי איזה בעיה קטנה עם זה שאתה עומד כאן עם סינור ושוטף כלים. אני לא יודעת, ומה הכי אידיוטי? שאם היית יהודי, זה בכלל לא היה מפריע לי. אילו הייתי יהודי, לא הייתי רוחץ כלים. כן? למה? עניין של מנטליות. אבל מה את רוצה עכשיו? שאני אתגייר כדי לרחוץ כלים? לא, אבל... טוב, די, תעזוב את הכלים. תוריד את הסינור, תעזוב את הכלים. אילן ירחץ אותם אחר כך כשהוא יחזור מהעבודה. הוא יהודי, אין לי בעיה. תוריד את הסינור. בוא נשב כאן, נשתה קפה, אני אכין קפה, נשב, נדבר. יש כמה דברים שאני רוצה לשאול אותך, בסדר? בסדר, אבל הפעם אני מכין את הקפה. לא, אני אכין אותו, אני פשוט מכין אותו יותר טוב. מה אתה חושב, שאני נולדתי בתוך פרקולטור? שב, תלמד ממני איך עושים קפה אסלי אמיתי ערבי. זהו. תגיד, אנטואן, למה אתה עוזרת? הרי אתה שנה ג' במחשבים וזה, אז אין עבודה במחשבים?
יש, יש, ברוך השם. אז למה אתה לא עובד במחשבים? עניין של מנטליות. רגע, מה זה קשור במנטליות שלכם? לא, אני מדבר על המנטליות שלכם. מה, אתה רוצה להגיד שמישהו אמר לך שהוא לא ייתן לך עבודה בגלל שאתה ערבי? לא, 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 לא. מה פתאום? חס וחלילה, מה? למה שיגידו דברים כאלה? יש שיטות אחרות. למשל, יש שיטת הטיימינג. כן. אם אני יכול בערב, הם רוצים בבוקר, ואם אני מסכים לעבוד בבוקר, הם פתאום רוצים בלילה. טוב, אחר כך יש שיטת ה... את באמת רוצה לשמוע? בטח, אני שאלתי, לא? יש שיטת ה... בלי לפגוע ברגשות. מה זה, מה זה? וזה הולך ככה. נו. באמת... איך קוראים לך? אנטואן, באמת אני אין לי שום דבר נגדך, באמת. אבל אנחנו עובדים גם ביום שישי. אז אני אומר לו, אבל אני נוצרי. אבל אנחנו עובדים גם ביום ראשון. ואז אני אומר לו, טוב, אני בכלל לא דתי. אז אני דתי? ואני לא רוצה לפגוע ברגשות הדתיים שלך. מה אתה אומר? לא, בעצם אתה לא צריך להאשים אותו, זה יפה מאוד מצידו. באמת, הייתי נרגש מאוד. בבקשה. הנה. אז מה? אנטואן, זה לא קל, מה? קשה להיות ערבי. זה לא מצחיק. כן, באמת. ביידיש, זה נשמע יותר טוב. העיקר, איך הקפה? טוב, טוב מאוד. תודה. אם תמשיך לעשות קפה טוב, גם את לא תצליח למצוא עבודה. טוב. למה? אין קוביות, אין מזל, הכל מחשבה. דווקא זה מה שמעניין בששבש. קצת מזל, קצת שכל, קצת לוקחים סיכונים, קצת הולכים על בטוח. לפי דעתי ששבש זה יותר דומה לחיים. מה אני צריכה משחק שדומה לחיים? בשביל זה יש לי את החיים. אולי מספיק עם השטויות, אתם מפריעים לי להתרכז בקוביות. יש! שלום. שלום, אבל סוסי לוי. אני שילמתי לך הכל עד כמה שאני זוכר. אני לא באתי בשביל כסף. איפה אבא ואמא? עוד לא חזרו. מה העניין? תגידו לי, ילדים. אתם אולי ראיתם איזה דמות חשודה מסתובבת בבניין? אבל אחד כזה לא מגולח שמסתובב בחדר מדרגות ושם כל מיני חבילות בכל מיני מקומות? כן, איפה הוא? הוא איננו, הוא בא רק מוקדם בבוקר. אבל אתה תוכל לזהות אותו בקלות, כי יש לו כובע מצחייה עם הסמל של הדואר. מולי, מולי זה לא מצחיק. יש ערבי בבית. אימאלה, אימאלה, איפה? אל תדאגי אחד, אנחנו כאן. אולי ההורים לא גילו לכם, אבל הם מעסיקים עובד ערבי. תסלח לי מאוד, אדון מר קוצילביץ', אבל מה זה מפריע לך? בוודאי שזה מפריע. צריך לשמור על עם ישראל. שלום בחור, מי אתה? שלום. זה בן דוד. שלום לך. שלום. אתה באת לטיול, לביקור, אה? מה את באוניברסיטה? מחשבים. מחשבים? כל הכבוד. אתה העתיד שלנו. הלוואי שיהיו לנו הרבה כמוך. אז מתי חוזרים ההורים? לא יודעת. אולי גם הם שמעו שיש ערבי בבית ומפחדים לחזור. שאני מחזור משהו? שלום, מר קוזלביץ'. שלום, גברת חנה. גם אותך אני צריך.
מרקוזלביץ', מי היה מאמין? גברת חנה, זה עניין רציני. יש ערבים בבית. מה אתה אומר? למה לא מספרים לי שום דבר? ואנחנו כמה אזרחים שאכפת להם מעם ישראל, ארגנו פטיציה נגד העניין הזה. אני בטוח שאת תחתמי. אתה וגברת ברנר זה כל עם ישראל? חשבתי שאנחנו יותר. זוהי רק ההתחלה. אולי גם הבן דוד יחתום? הבן דוד? הבן דוד. הבן דוד, כן. אמיצח. אני בטוחה שאתה תסכים לחתום. כן, בהחלט, כן, בטח. כל הכבוד, אדוני. איפה אני חותם? כאן, כאן. אפשר לחתום בערבית? למה? כי זו השפה היחידה שהם מבינים. יפה מאוד. זהו, תודה רבה. תודה רבה. בוויטק לא תהיה התבוללות. זה מתחיל בעבודה איתם ונגמר בחתונה איתם. אבל לא פה, לא עם קוזלביץ'. נכון. שום ערבי לא יתחתן עם קוזלביץ'. רואים שאתה סטודנט. טוב, תגידו להורים שאנחנו נמשיך. נראה מה יהיה כשהם ישמעו שיהיו לי גם החתימות מהפנטאוס. מה רצה קוזלביץ'? ראינו אותו עולה במדרגות. לפנטהאוס. עם ישראל שלח אותו. הוא שמע שאתם מעסיקים ערבי, אז הוא מחתים פטיציה נגדכם. מה הוא עושה? רגע, מישהו חתם? רק אנטואן. הקוזלביץ' הזה הוא לעולם לא ישתנה. אתה יודע, אצלנו בבית היה פתגם על אנשים כאלה. טבע לבן מבירירו אלא לקפן. זה ערבית, אני אתרגם לך את זה. זה מה שינק ילד מהם, רק בקבר ייעלם. מה אתה אומר? ככה דיברו אצלכם בבית וקוזלביץ' נותן לכם לגור פה? כבוד ליאורה, באמת כל הכבוד. להגיד לך את האמת, חנה, זה היה לי קשה. אבל הצלחת. איזה שאלה, אני טלפנתי לכל המפעלים עד שסידרתי את זה. את יודעת לדבר איתם. במחשבים, ליאורה, במחשבים. במחשבים, מחשבים. והם יודעים שהוא ערבי. איזה שאלה, אני הסברתי להם ולא היו שום בעיות. חנה, כשאני מתמסרת... אז אני מתמסרת. פתוח. היי, שלום. אנטואן. שלום. אנטואן. שלום, מה נשמע? בסדר? ממש בסדר. שב, בבקשה. נו, איך במפעל? יופי. ממש יופי. מפעל על הכיפק. מפעל מתקדם, אה? מאוד מתקדם, מהמשוכללים ביותר בעולם. ואיך היחס אליך? יחס טוב. באמת, אני לא מתלונן. יחס טוב. יופי. ואיך המחשבים? המחשבים הכי מודרניים שיש, באמת. צריך להיות תענוג לעבוד עליהם, נכון? ואיך אני צריך לדעת? בסוף הזמן איך אתה צריך לדעת? אתה מומחה למחשבים, לא אנחנו. כן. אבל אותי קיבלו לעבוד בגננות. אתה
חברים.